ראש מועצת עוספיא וג'י כיוף, לגבי מנכ"ל בנק הפועלים ציון קינן, מה קרה? אתה נפגשת איתו? מה קורה? כן, אתמול אני נפגשתי איתו במשרדו בתל אביב, יחד עם לילך, אחראית על הסניפים. זה לגבי ההחלטה או לסגור את בנק הפועלים בעוספיא. אני רוצה להגיד לך שהייתה פגישה מצוינת עם המנכ"ל ועם הסמנכ"לים שלו. אני אמרתי, קודם כל, זה לא בנק, זה אקספרס בנק. הרי אתה לא יכול לפתוח שליש בנק ולבוא להתחשבן עם תושבי עוספיא על זה שאני פתחתי בנק ואני צריך את כל הדברים הדרושים. גם תושבי עוספיא צריכים להביא דבר אחד. כשפותחים בנק איך שצריך, הם צריכים להעביר את החשבונות שלהם לבנק הזה. כי לא יכול להיות שמישהו פותח לי סניף רגיל בעוספיא ואני אנהל את החשבונית שלי במקומות אחרים. אנחנו יישוב קטן שאנחנו רוצים שיהיה בנק משלנו. מה סוכם? אני אומר לך שסוכם, קודם כל הסניף הזה יהפך להיות סניף רגיל. אי אפשר לבוא, גם כן צריכים ממתי, אוג'י, ממתי? הוא נתן את ההחלטה. זאת אומרת, בשנה הקרובה אנחנו מתחילים להרגיש שהסניף הזה יהיה סניף רגיל. מה זה צריך להיות? שמים לי כיסאות של 1.5 מטר. איזה אישה תעלה לכיסא הזה? צריך גם כן להבין את הפולקלור, את התרבות של האנשים. כל הנשים עומדות שם ולא יושבות על הכיסא הזה הגבוה. אז מה שקורה, אני הסברתי להם שאני רוצה בנק עם יחידה עסקית, בנק שיכול לתת הלוואות, בנק שאני יכול לעבוד איתו כמועצה מקומית, ואז הבנק הזה יהווה הבנק של הכפר. הבנק הזה יהווה הבנק של הסטודנטים שגרים בכפר. הבנק הזה יהווה הבנק של כל התיירות האישית והעסקית של הכפר. וככה אנחנו יכולים לבנות לנו בנק. ולכן, זה הסיכום שאנחנו בעצם, הבנק הזה יהפך להיות בנק רגיל. כן. ואז כל אחד יבוא להתחשבן איתי כראש מועצה אם הבנק הזה מרוויח או לא מרוויח. נכון, זה תלוי בנו. נכון שאנחנו צריכים להעביר את החשבונות שלנו. נכון שאנחנו צריכים לעבוד עם הבנק. נכון הוא שאנחנו צריכים לשמור על הבנק הזה שירוויח ויגדל, וככה אנחנו יכולים להכניס עוד בנות ועוד בנים מילדינו שיעבדו בתוך הבנק. כן. זאת הגישה הנכונה. אני שמח מאוד על הגישה של המנכ"ל ואנשים שישבו בישיבה, לילך ואחרים שישבו שם, שקיבלו החלטה במקום להפוך את הבנק לבנק רגיל, לשנות את כל הסטייל שלו ולהביא את זה כבנק, כמו כל בנק, בכפר עוספיא. זאת הבשורה שאני מביא לכפר, ואני חושב זאת הבשורה שהתושבים צריכים להבין אותה, שיש פה משהו דו מסלולי. אחד, אנחנו צריכים לקבל את הבנק הזה, והשני, אנחנו צריכים לתת לבנק הזה. תודה לכולם.